יש בקק"ל המון מחלקות שמתעסקות בהרבה מאוד הכשרות. הכשרה של מאגרי מים, הכשרה של קרקע. ויש אנשים בקק"ל שעובדים בהכשרת לבבות, בקירוב לבבות. וחלק מהפעילות הזאת של הכשרת הלבבות זה הטיולים האלה שבעצם אנחנו עושים על ידי אנשים טובים שנותנים ממיטב כספם כדי שאנחנו, הציבור, נוכל לטייל וליהנות. רובם הם ניצולי שואה, בשבילם זה כיף גדול לצאת לטבע, לראות את הצמחייה, להיות ביחד עם החברים. האמת שמחכים הרבה זמן כבר לטיול הזה, וזה שמחה גדולה להם. אני הייתי רדופה מהגרמנים. אני לא שכחתי כלום. כדי להעתיק את העציב, אמרו לו, חביבי, זה כמו בית ילדים. סבלנו 6 שנים רעב, עוני, בקור. לא היה לנו בגדים, היינו ערומים, וזה נס מהשמיים איך ששרדנו. עלינו ב-49 עם אוניית העצמאות לארץ, ונשקנו את האדמה, תודה לאל שיש לנו מדינה, ואני מתרגשת רק לספר, אני אוהבת את הארץ שלי, זה שלי. הסיור שלנו היום הוא באדיבותם הרבה של משפחת ארטן. אתם מקבלים עכשיו פלייר שבעצם מספר קצת על החיים של המשפחה, על לילי ואלכסנדר, נכון מאוד, על מה שעבר עליהם, על הרעיון של הנתינה. תודה רבה למשפחה מאוסטרליה שערכה אותנו כל כך יפה. תודה רבה על התרומה שלכם, שיהיו בריאים ונהננו מאוד.